בוקר טוב, מדברת גבריאלה. אני מקליטה כאן מחשבות לגבי היום ולגבי חודש ינואר על מה שקרה בתל אביב 35. אנחנו רואים כאן את הגרף היומי. אנחנו רואים שבראשון בינואר קיבלנו כאן נר ירוק, בשני בינואר קיבלנו שיא ב-1901 כמעט 2, ומשני בינואר המדד ירד עד אתמול בחודש שלם 5.33% ו-101 נקודות. עכשיו כל מי שאמר שחודש ינואר הוא חודש חזק, הנה התוצאה. היום הארביטראז' 007 לא משמעותי, אבל אם אני מסתכלת על מיקום הפלנטות שאני משתמשת בהם, אז אנחנו מקבלים את התמונה הבאה. קודם כל יש לנו כאן השפל האחרון ב-13 בדצמבר היה ב-1774, אז כל עוד מישהו יש לו הרבה כסף ורוצה להסתכן, יכול להישאר בלונג מעל הרמה הזאת. עכשיו אם אני ואחר כך אם הוא נופל מתחת לרמה אחת, יגיע לשפל הקודם שהיה ב-13 בנובמבר וב-26 באוקטובר. עכשיו לפי סרגל פיבונאצ'י שכמובן משתמשים בו יום ולילה, אנחנו רואים מהשיא של ינואר עד אתמול קיבלנו בקושי שליש תיקון כאן ב-17 בינואר. זאת אומרת, אם אני הופכת עכשיו את הגרף לגרף שעה, אז השפל האחרון היה כאן ב-23 בינואר, קיבלנו שפל שני ב-25 בינואר, ב-28 בינואר. זאת אומרת, הרמה הזאת של 1828 הוא רמה מאוד מאוד חזקה, אבל אנחנו רואים כאן שפה שמתי את הרצועות בולינגר והוא נפל מתחת לאמצע שלו והבולינגר נפתח כלפי מטה. עכשיו אתם יודעים שאני משתמשת בפלנטות והם ככה. שבתאי, הרמה של שבתאי הוא ב-1836, כל עוד אני יכולה לחשב אפילו את הדקות שלו, אז 36.5, כל עוד הוא מתחת ל-36.5, בואו נרשום את זה כאן, מתחת ל-36.5, למה זה לא רשם לי? 36.5, כל עוד הוא מתחת ל-36.5 אנחנו בשורט. הרמות היעדים הם 34 לפי זוויות שיש לנו כרגע בשמיים, 24, 20, 11 ו-1806. עכשיו אם הוא נופל ל-1806 זה אפילו לא יהיה שליש תיקון מהעלייה מאוקטובר עד שני בינואר, ככה שזה יהיה ממש תיקון מינורי. אבל בכל מקרה להיום אנחנו בשורט מתחת ל-36.5. בהצלחה.